שלום. יש מזמור שאנחנו אומרים אותו בשבת, בפסוקי דזמרה, מוסיפים אותו על מה שאומרים בימי חול. מזמורים שמוסיפים בשבת מתחילים במזמור, השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו, מגיד הרקיע. שאם אדם מסתכל על השמיים, אז אם הוא מסתכל במבט של יום חול, הן נראות לו סתמיות. אבל אם אדם חווה את קדושת השבת, את האור המיוחד של השבת, אז הוא רואה שהשמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, מגיד הרקיע, כל יום הוא יביע עומר, כל לילה הוא מוסיף דעת, גם השמש, לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן, השמש כמו חתן יוצא מחופתו, יסיד כגיבול ערוץ אורח, מקצה השמיים מוצאו, תקופתו על קצותם ונסתר מחמתו, כתוב שאנחנו מאיר את עינינו בשבת, לקלוט את הנוכחות שלו בעולם החומרי, וגם בעולם הרוחני. כי החצי השני של המזמור זה, תורת השם תמימה משיבת נפש. בשבת, כשאדם לומד תורה, זה תורה אחרת. בשבת, מצוות השם ברא מאירת עיניים, פיקודי השם ישרים מסמך לב, כל האור של התורה מאיר בתוכנו. זאת העוצמה של שבת. ולכן, מיד אחר כך אנחנו אומרים, רעננו צדיקים בהשם, לישרים נבט תהילה, הודו להשם בכינור, בנבל עשור זמרו לו, מתוך שאנחנו חווים את השמיים מספרים כבוד אל. צריך לשים לב, זאת המעלה המיוחדת של שבת, שמתבטאת גם בעולם החומרי וגם בעולם הרוחני, יותר לראות את השם. זו הנשמה היתרה של שבת. הכוח לחוות את הנשמה שלנו, זה הכוח לראות את אלוקים, כי הנשמה שלנו היא חלק אלוה ממעל, זה משהו אלוקי שבתוכנו. כשאתה חווה את הנשמה שלך, זה נקרא נשמה יתרה, אתה חווה אותה ביותר עוצמה, בכפל עוצמה. אתה רואה שהשמיים מספרים כבוד אל, אתה רואה שתורת השם תמימה משיבת נפש. ולכן, בסוף המזמור הזה, מתפלל דוד המלך, ואומר, ריבונו של עולם, שגיאות מיבין ונסתרות נקני. זכה אותי להתנער מכל דבר רע, גם מזידים חסוך עבדיך. אל ימשלו בי אז איתם וניקטתי מפשע רב. כי כל שבת יש לו תכונה של טהרה. שכשאדם זוכה לראות את השמיים מספרים כבוד אל, כשהוא זוכה לראות את תורת השם תמימה משיבת נפש, אפילו פשע רב מתנקה. אפילו אדם חלילה חטא בפשעים רבים. אומרת הגמרא, כל מי ששומר שבת כהלכתה, אפילו חטא בעבודה זרה כדור אנוש מוכלים לו. אפילו פשע רב, אפילו אם אדם חלילה נפל במקומות מאוד נמוכים, הכוח של שבת הוא כוח עצום וניקטי מפשע רב. יהי לו רצון ימרפי, יהי רצון שנזכה באמת שהקדוש ברוך הוא בזכות השבת, כוחה העצום, יתאר את כולנו ונזכה לגאולה שלמה ליום שכולו שבת, אמן ואמן. Moment of wisdom, some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.